מה המצב, בני אנוש? אתם רואים פה את המקום הזה? לא יודע איך קוראים לו. פעם היו קוראים לו פרנדס. ו... הופעתי פה. מזמן. לפני 20 שנה הופעתי פה. ניגנתי עם הגיטרה. איזה קיר מדהים יש פה. קיר גרפיטי, פסיכי. גדול. משהו, איך הוא אומר? זאת מערכת משהו בנזונה. אתם מכירים את הבחור הזה? שאצלו בסלון הוא שם את כל הרמקולים? הוא מוכר מערכות סאונד. שיהיה בריא, מצחיק. איזה קיר מגניב. מזכירות לכם משהו הידיים האלה? צייר בכזה סדר גודל עם ספרי, זה טירוף. אני לא יודע אם אותי מושך לעשות את זה. אבל זה בהחלט מיוחד. מאוד מאוד. אני לא יודע איפה זה, זה נמצא פה בשכונה ליד המעונות של דלן. מגניב, ממש מגניב. לא יודע אם מי מכם זוכר, היה לפני איזה אולי 20 שנה, היה ברד ששבר פה את כל התריסים ב-7,000 בתים, ממש. ויש פה עוד כמה בתים שיש שאריות מהתריסים האלה. זה בדרך כלל בכל מיני פינות כאלה שאין מה להחליף, זה כזה בא עם הבית. מגניב, לא? כאן ג'ומביאל. הג'ומביאל המה. מכירים את זה שיש שמות של אנשים שהם היום מגיעים מאיזשהו עיר. אז הם קוראים לו משה, נגיד הבנימיני, כי הוא הגיע ממחוז בנימין, נראה לי. אז אני ג'ומביאל הסקסוני. אני מחבל סקסוניה. מחבל סקסוניה, מנגנים בסקסופון. אוי, oh yeah.